היי, מה נשמע? רוצים לשפר את מערכת היחסים בבית? קשה, הזמנים לא פשוטים, אני יודעת. שמי אלייני, אני מורה ומנחה לקונסטלציה משפחתית, מטפלת רגשית ומומחית לשינוי מערכות יחסים, במיוחד בבית. בכנס הקרוב אני אדבר איתכם על איך אפשר להיעזר בהיסטוריה המשפחתית שלנו, כן כן, דווקא בה, כדי להביא משאבים לתוך ההורות שלנו. אז אם אתם רוצים לדעת איך אפשר לחזק אתכם ואת הילדים שלכם מתוך הכלים הקיימים אצלכם בבית ועל ידי שימוש בעוד כלים יצירתיים, אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו. רביעי לרביעי אני אהיה ב-12 בצהריים, כנס הורות, אשמח לראות אתכם, וכן, זה ללא עלות. אז עד שניפגש, ביי בינתיים.